כולם רואים את המסכים? היו לכם שאלות עליהם עוד רגע? צריכו לענות? לא למדתם? כרגע לא כתוב. פה? טוב, אז כולנו מורים להתחיל. או מורים, או רוצים להיות מורים, או לפחות לומדים להיות מורים, כמעט בכל שיעור אמרו לנו לשפוט כל תלמיד באופן אישי, לא לעשות השוואה. ואנחנו אומרים, כן, אין שום בעיה, ברור, אבל יש בעיה. המוח שלנו, אנחנו מתוכנתים לבדוק כל דבר בהשוואה. להסתכל על כל דבר מול דבר אחר, על רצפים, על מעין תחושה של בלונות. אם אני אגיד לכם שלאמא של מרי יש 4 בנות, אפריל, מאי, יוני ו... מרי. מרי! הרגע אמרתי. אתם רואים, אתם חושבים בצורה מאוד קבועה. אז מה משפיע על כל קבלת ההחלטות שלנו? לא, תגיד, יש לך? point of view. עוד מה משפיע? מה קובע מבחינתנו? מה אנחנו מחליטים? מה בגוף שלנו? המוח. אז מכיוון שהמוח משפיע לנו על קבלת ההחלטות, אנחנו צריכים להבין איך המוח חושב, ולדעת איך בדיוק הוא משפיע עלינו. לאיזה כיוון נוסע האוטובוס? מישהו יודע? אוקיי, אז ילד בן 6 שעדיין לא מקובל לעשות השוואה בין ימין לשמאל, ישר ענה לכם על השאלה הזאת, בגלל שהוא מסתכל על האוטובוס ואומר, איפה הדלתות? אז הדלתות נמצאות בצד השני, ואם הדלתות נמצאות בצד השני, האוטובוס בהכרח נוסע לכיוון הזה. אני מתייחס... אתם לא רואים? ילד בן 6 ממש נכון. כן, אני מתייחס כרגע לכל מה שקשור לעניין הוויזואלי, זה אולי יותר לדבר לחבר'ה של הקולנוע, אבל מי מהצבעים פה יותר כהה, העליון או התחתון? או אולי אף אחד מהם? העליון. העליון? זאת אומרת, אם אני לוקח את הריבוע הזה שהוא בהכרח בצבע הזה, ואני שם אותו פה, תגידו לי הוא נעלם, נכון? אז אם אני אוריד אותו למטה? אז אנחנו מסתכלים על דברים בתפיסה מאוד מעניינת. יש לנו כאן הפרש באמצע של אור וצל. המוח מסתכל על זה ואומר, אוקיי, החלק העליון נמצא באור, החלק התחתון נמצא בצל, ואם הוא נראה כל כך בהיר, כנראה שהוא הרבה יותר בהיר, אבל צר לי, זה אותו צבע בדיוק. ראינו, נעבור לכאן. שני העיגולים הנחמדים האלה, מערבבים. האם הם מערבבים באותו קצב, בקצב שונה, ביחד, כל אחד בקצב שלו, בנפרד? הם אותו דבר? הם באותו קצב. לא, אוקיי. שניהם לבן, שחור, לבן, שחור, או שאחד לבן, שחור, והשני שחור, לבן? שניהם מערבבים ביחד, משחור ללבן, מלבן לשחור, כל אחד בקצב שלו, כל אחד שונה. אותו דבר. אם אני אוריד להם את הרקע... לא. הם ביחד. ושוב, כל הרעיון שעומד מאחורי הדבר הזה, כל החבר'ה של הקולנוע, שזה התחום שלהם, יכולים לקחת את זה לכל מיני משחקים בקטע הזה, כי בגלל שהשחור, בגלל שהשחור נטמע לתוך הלבן, והלבן נטמע לתוך השחור, העין מקבלת תחושה שכל אחד עושה דברים בקצב שלו, בצורה שונה. מה לעשות? זה המצב. אז בוא נוריד לך את הרקע בשביל לראות. אז כל העניין הזה זה השפעה מאוד רצינית של המוח, כי המוח מסתכל על דברים בצורה מאוד מיוחדת, ואנחנו קובעים החלטות לפי זה. בואו נעבור לחבר'ה של התקשורת. עכשיו אני מאתגר אתכם? אוקיי, אני מתלבט עם מה להתחיל קודם. נתחיל קודם עם התמונה. מי לפי דעתכם? הכי יפה. נתן לכם כמה שניות. מי בחר את זאת? אתה בחר. זה הכל? תמיד הולך ימינה. זה הכל?
הכי יפה, הכי נחמדה. סקרים שנעשו, בדיקות שנעשו, בדרך כלל, מי שבחר את אותה, אגב, הוא נמצא יחד עם 80% מהאוכלוסייה שבוחרים אותה. עכשיו, למה הם בוחרים אותה? כי ברגע שיש לנו שתיים שהן די דומות, די זהות, השלישית נמחקת, היא לא מעניינת אותנו בכלל. אנחנו עושים עכשיו השוואה בין שתיהן. זה גם מסתכלים על השמאלי. אמר, אתם נופלים על 10%, אין בעיה. אז כל ה-100%... כל השאר לא נראות אמיתיות. הן לא נראות אמיתיות, טוב, זה גם עניין של זווית. אולי בגלל הזווית שלנו? סביר לנו. אז אולי... לא. טוב, אז נעבור לחבר'ה של התקשורת, של כל העניין של השיווק, והנורא נחמד. אבל זו שאלה לכולם. החלטתם לקנות מדפסת. בדקתם, חקרתם, נכנסתם לגוגל, ניסיתם למצוא משהו טוב, החלטתם מה אתם קונים, ובחנות ליד הבית, המדפסת הזאת עולה 300 שקל. נחמד, 300, אחלה מחיר. הסתכלתם עוד קצת באינטרנט וגיליתם בחנות בצד השני של העיר, אותה מדפסת עולה 150 שקל. מי ייסע לצד השני של העיר לקנות 150? סבבה? אני לא אוהב לשלם. מה? אתה לא אוהב לשלם. טוב. התקלקלה לכם המכונית, צר לי לאכזב אתכם, אבל החלטתם שבלית ברירה המכונית התקלקלה, תיקון יותר מדי יקר, רוצים מכונית חדשה. שוב, נכנסתם לאינטרנט, חקרתם, בדקתם, השוויתם, גיליתם, מצאתם שהמכונית שאתם רוצים עולה בחנות, שוב, לא רחוק מהבית, 135,000 שקל. בצד השני של העיר, ליד אותה חנות שבה קניתם את המדפסת, אותה מכונית עולה 124,850,000 שקל. מי ייסע לקנות בצד השני? המכונית עלתה 125,000 שקל בחנות הבית, בצד השני 124,850. כן, מי ייסע? הפרש של 150 שקל. באמת? תגידי לי עכשיו, לא, ברצינות, אני חייב לדעת. ה-150 שקל שיושבים אצלך בארנק כרגע, יודעים שחסכת אותם על מדפסת או מכונית? להראה לי שזה 150. שוב, אתם עושים השוואה אוטומטית בראש מול המחירים. אבל ככל שהסכום גם יותר גבוה, אבל 150 שקל זה 150 שקל. מה זה משנה איפה בדיוק? אוקיי, אני אלך עם אותו כיוון. החלטתם ללכת להצגה. יצאתם מהבית, כרטיס אתם יודעים עולה 200 שקל, שמתם 400 שקל בארנק, נכנסתם לאוטו, נסעתם, הגעתם לקופה, פותחים את הארנק, יש שם רק שטר אחד של 200. 200, שטר אחד הלך לאיבוד. תקנו כרטיס להצגה? אוקיי. לא מעניין איך לחזור. לא, אתה באת עם אוטו. האוטו שקנית מקודם. יש. אוקיי. קניתם כרטיס מראש. אותו שאלה, אותו עיקרון, קניתם כרטיס מראש. כרטיס בארנק, יחד עם שטר של 200 שקל, נסעתם לתיאטרון, הגעתם, מגיעים לקופה, פותחים את הארנק, אין כרטיס. תקנו כרטיס? מה? לא. לא? לא. עכשיו בוא נסתכל מה היה לנו שם. מצד אחד היה לנו 200 שקל, ועוד 200 שקל, ואחד הלך לאיבוד. נשארנו עם 200 שקל וקניתם כרטיס. מצד שני היה כרטיס שעלה 200 שקל, והיה לכם 200 שקל, הלך הכרטיס ולא קניתם. מסתכלים על המצב הקודם ואומר, היה לי כרטיס, הלך לאיבוד, מה אני אקנה? שוב, אנחנו עושים השוואה, למרות שזה בדיוק אותו מצב. כל קבלת ההחלטות שלנו מתייחסת למה היה קודם. אני חייב להעיר משהו. כן. יש פה קטע של עלילה ונרטיב במציאות של בני אדם. זה שונה לגמרי, כל פעם סיפור שונה, אז הוא דורש תגובה אחרת וגם תוצאה אחרת, לדעתי. וזה עניין של כי אתה כסף הוא אותו כסף. כסף זה אותו כסף. זה לא 200 קשור, זה אותו אתה לא 200. מסתכל בראייה של רק ההיגיון. אולי אני לא רציונלי ואני מצטער פה כאיזה... זה בדיוק הנקודה. אתה לא מתכנן את מה שאתה רוצה לעשות, יש איזשהו משהו במוח שנותן לך את האופציות האלה. הקטע הבא שנשאר לי אחרי הדבר הנחמד הזה, זה איזשהו סרטון, אני כאילו, בעקבות כל העניין הזה ובעקבות כל החבר'ה של שיווק שבטח נתקלו בתופעה, אני אדבר עליה אחר כך. שאלה מקדימה, זה יהיה בדולרים בגלל הסרטון.
אתם הולכים לקולנוע, פופקורן יש בקופסה קטנה ב$3, קופסה גדולה ב$7. מה תקנו? גדולה. תמיד גדולה? לא. תלוי אם יש מבצע. כמה אנשים הולכים לקולנוע וכמה אני רוצה לאכול. טוב, אז הסרט הזה הוא מתוך תוכנית שנקראת Brain Games, בעירה של גאוגרפית. הם עשו את הניסוי בקולנוע. והוא לא רוצה לראות, אמרת שאין פה FLV? שצריך... יש פה FLV. יש את זה גם בקובץ מור, במקרה הגרוע, למרות שהוא לא רוצה לראות. אתה מוכן? יש. רגע, זה צריך לעבוד. יעבוד או לא יעבוד? יש הופעה, שיעור שלי. We've set up cameras to see what will happen. We offer the same choice to real moviegoers. Can I get you some popcorn? Sure. You can get it small? A small? Sure. Or a large for 7. I'll take the small. The sizes? You know what? I'll have a small one and some M&M's. Okay, sure. They have no idea we're running an experiment, and nearly everyone goes for the small. Excuse me. Sorry to bother you, but we're doing a little experiment. Do you think $7 is a lot of money for popcorn? Yeah. $7 was a little out of line for popcorn. But now, we're going to see if we can influence your decision making. Here's another decision for you. You can get the small for $3, a medium for $6.50, or you can get the large for $7. So, have you made your choice? Does the large look a bit more appealing now? We've made the same change at the movie theater and stepped back to see what happens. Do you think more people will buy a large? I'll take a medium sliced popcorn, please. Sweetie, it's only 50 cents more for large. Why don't we get a large? Okay, let's get a large. I think I'll take a large. Sure. Large? Definitely. Have a large? All right. All we did was add a medium, and the large has become irresistible. Just a medium popcorn, please. You can get the large for 50 cents more. Okay, that'll work. Everyone is buying a large, so how do they explain it? The large looks like such a better value than the medium. Such a bargain. But the deal, you still spent more money in the net total of the night. 50 cents, dude. זה קורה גם אצלנו. אתם נכנסים לחנות, על המדף יש יין, 80 שקל, 200 שקל, או במסעדה. ויש עוד אחד שעולה 160. אף אחד לא בנה שתקנו את ה-200, אבל ברגע שיש עוד משהו באמצע, אתם תגידו לעצמכם, מה, אני אשקיע רק 80? אני כבר אקנה משהו יותר טוב. והנה הצליחו להוציא מכם עוד כסף. בגדול, כל מה שהראיתי כאן, כל הרעיון שעומד מאחורי זה, שבפעם הבאה, אתם עומדים לפני החלטה, תהיו מודעים לעובדה שאתם עושים השוואה אוטומטית בראש, תספרו עוד 10. תחשבו שוב, ואז תעשו לכם. תודה. טוב, ארץ, קח כיסא שב במרכז, ותספר לנו קודם כל איך אתה מרגיש. בסדר. חיים. אוקיי. מה מטרת השיעור? שהסטודנטים ידעו שיש משהו מאחורי קו המחשבה, ושצריך להתייחס אליו ולא להתעלם ממנו. מה זה אותו משהו? מה זאת אומרת? המוח, איזושהי שבלונה שתקבע לנו במוח, צורת מחשבה שבעצם אנחנו מגיל 0 לומדים אותה. ומאיפה היא באה? זאת אומרת, מה זאת אומרת מוח? האינטואיציה. אוקיי. יש משהו שאתה רוצה להגיד לנו פה על החשיבה של למה בחרת בשיעור הזה? זה נראה לי יותר מעניין מכל מה שאני בדרך כלל מתעסק בו. אז אני יכול לדבר על אנשים פה באיזושהי צורה, כי לפני כיתה עדיין עושים את ההשוואה. בדרך כלל יסמין אמרה לי את זה שבוע שעבר. בדרך כלל אנחנו מסתכלים על הילדים היפים ונמשכים אליהם, והילדים שנראים לנו יותר חכמים. ופה זה העניין של ההשוואה, כי איפשהו מאחורה עדיין משהו עושה לי את ההשוואה וגורם לי להתייחס לדברים. תודה. אתם מכירים את הספר של דן אריאלי, בספרים? כן. אוקיי, אז מי שמכיר אז נראה. כן. טוב, נתחיל. נועה. טוב, קודם כל היה שיעור נורא מושך. קצת יותר בכל רעיון. כל הדוגמאות שהבאת היו מקסימות, ובאמת כאילו
משהו מאוד מאוד נשאר בזה. דבר מאוד יפה, ראינו שיש הרבה ניסיון, מאוד נעים, מאוד בטוח בהצלחה. הדבר היחיד שהיה לי קצת חסר, והאמת היא שאתה פשוט אמרת את זה עכשיו, אבל נראה לי שהיה בזה מקום חשוב, זה אולי יותר לתת את הדוגמה של מה קורה בכיתה. הבנתי את הרעיון, אבל עוד להוסיף את זה כמה משפטים, זה היה מחדד לדעתי נושא שהשיעור, ואז היה פרק. תודה נועה, דלי. זה קצת חזרה על מה שנועה אמרה, אבל זה באמת היה לי מאוד, גם העניין של השיעור היה מעולה, אתה מאוד מאוד מעניין, זה הרגיש כמו הרצאה באקדמיה, כאילו אתה מדבר ומעביר שיעור בצורה מאוד מאוד מקצועית וגבוהה. הדוגמאות היו מרתקות, היה מאוד מאוד כיף גם, חווייתי היה השיעור, אבל באמת מה שאתה אמרת עכשיו, אם היית נותן את הדוגמה של אנחנו נמשכים לילד היפה והחכם יותר, איפשהו, הבנתי שאתה רוצה לדבר על ההשוואות שאנחנו עושים ועל התהליכים במוח, אבל הייתי צריכה משהו שימעל לי את זה, שיחבר אותי באופן ככה מדויק לדוגמה שנתת בהתחלה עם הכיתה. אבל מעולה. אוקיי, תודה. דיה. כן, קודם כל היה מדהים, גם הנושא שבחרת בו, הנושא של קבלת החלטות הוא מאוד מאוד רלוונטי ומעניין. דבר ראשון, לפי דעתי מבחינת ביקורת בונה, זה אנשים ניסו להגיד לך דברים, כאילו חתרת לאיזושהי מטרה או לאיזשהו כיוון שאתה ניסית להגיע אליו, ודי התעלמת ממשוב של אנשים אחרים. שאלת שאלות את הכיתה, וכשענו לך, לא שמת לב אפילו מה ענו לך. כי היה לך איזשהו משהו בראש שלשם אתה רוצה להגיע. שזה, אני לא שמתי לב שהיה פה רוב לגבי הכרטיסים או משהו. לא היה רוב, אבל אתה החלטת שככה כולנו חושבים. אני אמרתי שלפי מחקרים שנעשו, 80% מהאוכלוסייה... שואל את הכיתה. המחקרים הם סבבה, אבל יש פה אנשים שהם יכולים גם לשמש לאיזשהו מדגם. הוא התחיל, אבל הוא לא... זאת אומרת, הוא התחיל אותו, הוא שאל, אבל הוא לא עשה בזה שימוש. אבל אתה לא שמת לב כאילו מי אומר מה, וכאילו לא באמת שיתפת אותנו, אתה מבין? לא באמת גרמת לנו להזדהות עם מה שאתה רוצה להגיד. אני מניחה שזאת המטרה שבשמה אתה שואל. דבר שני, הנושא של קבלת החלטות אני לא יודעת, אבל לא נראה לי שהוא כל כך קשור לנושא של הנקודות האלה שרואים שהוא מגניב לגמרי, אבל זה לא קשור. לא, אמרתי, חלוקה לשניים, יש לכיוון של הקולנוע ולכיוון של ה... אבל אתה מדבר איתנו על קבלת החלטות. לא, הוא מדבר מידע, זה הקטע של השוואה. לא רק קבלת החלטות, זה השוואה בכלל. אוקיי. אז מעבר לזה היה מדהים. תודה. תודה דיה. יסמין. טוב, לי אין משהו רע להגיד, כי אני מאוד נהניתי, באמת. לא, זה לא צריך להיות רע, זה צריך להיות גם בהיבט של כיתה. אוקיי. אני חושבת שהיה מאוד מעניין, וגם לדעתי זה היה מין נושא כזה שאי אפשר היה לא להתרכז בו או לאבד עניין. זאת אומרת, יש נושאים שחלק מהתלמידים באמת יכולים לאבד עניין, אבל פה לדעתי זה משהו כזה שבאמת יכול למשוך את כולם. למה? למה? מה היה בו בשיעור הזה? זה מעניין. השיעור מעניין. מה זה מעניין? היה גם חומר, מה שהוא דיבר, הוא בעצם דיבר על דברים שנוגעים לכל אחד ואחד מאיתנו. אוקיי, מהעולם שלנו. מהעולם שלנו. אוקיי. שילוב זה של ויז'ואל והוא תופס אותך. משולב בדוגמאות. לא רק. איך שיעביר את השיעור, זה כאילו, גם משך אותי חבל על הזמן. מה, איך? מה זה איך שהעביר? מה זה משך? נכון שיש לו רבע שעה, אני לא הרגשתי אפילו... למה? מה היה שם? כי עשה לנו דינמיקה, עשה לנו משהו, כאילו, ערב אותנו בחיים שלנו, איך אנחנו מדלקים בחיים שלנו. איך הצורה, איך הוא... דיבר כמו מורים בערוץ הקניות. נכון. אוקיי, אז משהו במראה, בדיבור ובהתנהלות, נכון? היית כמו אלון גל. כן, כן, שנייה, כן. הכי חשוב מבחינתי, נכון שצריכים לתת חשיבה לנושא, אבל אני אומר שמורה שיודע להעביר את השיעור שלו בזמן, והתלמידים שלו לא הרגישו ורוצים עוד ועוד, זה מה שמעניין. זה מה שמעניין בכל הסיפור. עכשיו, רציתי להגיד לך עוד משהו. לגבי כל אחד וההחלטות שלו זה עניין של אופי, של בן אדם.
מבחינתי, אני אף פעם בחיים שלי לא היה האסיר, אשר כאילו, אני לא מעניין אותי את הכסף. מעניין אותי לחיות. עכשיו, זה אופי של בן אדם. ההחלטות שלנו זה עניין של אופי, איך אתה בונה, איך אתה בנוי בתוכך, ואיך אתה רוצה לחיות את החיים שלך. את זה אני לא יודע, אם כולם הולכים, נכון, לקחת את ההחלטה הנכונה או לא, אני לא יודע. זה לא יודע שנכון לא נכון. אני יודע שמה מתחבא מאחור. יכול להיות שבאותו רגע, מסתכל על הרבה דברים מסוימים, אין לי זמן לנסוע לצד השני שלי. אני צריך את האוטו עכשיו, אני צריך את המדפסת עכשיו. גם אני אומר לך שזה אופי, זה אופי של בן אדם. זה משהו במבנה אישיות של כולם, לא נראה לי שזה... אתה לא יודע, אבל זה שם. יכול להיות שאתה מתעלם מזה, יכול להיות שאתה מודע לזה באיזושהי צורה. צריכים לקרוא את המספרים של דן אריאל. ואתה מתעלם מזה, אבל... אני שנה שעברה תרגלתי קורס בבית תחומי, שמתעסק בתחום קבלת החלטות, ושם מגיע כל ה... כן, הלא רציונלי של דן אריאל, היא מתאר שם דוגמאות טובות מאוד בנושא של התפיסה. כן, יסמין, רצית להגיד עוד משהו? בבקשה, טוב, אני לא אחזור על הכל, ובאמת היה טוב ומעניין. לי אישית, אבל אולי זה אני ובוקר קמתי מוקדם, לי זה היה קצת יותר מדי עמוס וקצת יותר מדי מהר. כאילו, בגלל גם שהדוגמאות היו כל כך טובות, הוויז'ואל וכל... אז אפילו לא הספקתי להתעמק כאילו באחד חוץ מהשחור והלבן, שזה, בגלל שזה גם זז, הרגיש לי כאילו זה הרבה זמן, וכאילו היה לי קצת יותר מדי דוגמאות ופחות על הנושא עצמו. אם אני אמשיך אותך, אז זה בעצם ההסבר של מה עומד מאחורי התפיסה. מה עומד מאחורי זה? זאת אומרת, הדוגמאות הן טובות, הן חזקות, אבל מה עומד מאחורי זה? ההסבר הרציונלי של הלא רציונלי, כן. אני יכולה לענות על זה? כן, כן. להפך, הדוגמאות זה מה שמבהיר את מה שהוא רצה להגיד, מבהיר בצורה יותר טובה. כן, אני אומרת, אבל זה לא סותר. זה לא סותר, נכון. זה לא סותר. אנחנו יושבים פה כיתה. לכל אחד יותר מדי יש... עמוס ויותר מדי מהר בכלל, כדי שיהיה לי, כאילו התרכזתי בדוגמאות, אבל לא חשבתי לעומק על דברים, או על בכלל מה הוא מעביר לי בשיעור. מה הוא כאילו... אבל שוב, אולי זה אתה. אוקיי. דרך אגב, אבל המצגת הייתה למד אותי. אין דבר כזה היסטרי, אתם מדברים במונחים שלנו. איך היא הייתה? מה היה בה? כן, בבקשה. כן, עינת. לא צריך לצלם, אני אצלם אותו. עינת. אז אני באמת רציתי להתייחס גם למצגת, ומעבר לזה שוויזואלית היא הייתה מאוד מושכת, גם בצבעים וגם בכל התזוזתית של התנועים שיוצאים, הייתה מאוד לא שוויונית, כי אנחנו רגילים לראות מצגות פאורפוינט, לפעמים אפילו מושקעות, אבל פה היה משהו, גם כאן, לא, אפילו פרקטות של הצבע, אני לא יודעת, משהו שעשה את זה מאוד חדיש, מאוד כאילו... זה פרש, זה לא פאורפוינט. בסדר, אוקיי, יופי, כיף לך, תעביר קורסים, אני נרשמת ראשונה, באמת, כאילו זה אחלה, מבחינת, כבר זה היה מזמין, זאת אומרת, עוד לא התחלתי וכבר זה היה מאוד מעניין ומאוד מזמין, ובאמת ברמה מאוד גבוהה, שזה גם איזשהו מיצוב לשיעור, הוא כאילו הופך את זה להיות פתאום משהו אחר. אני דווקא כן אהבתי את הדוגמאות ואת כל ה... יכול להיות שמפאת חוסר זמן, אבל אני כן חושבת שהרגשתי שחסר לי איזשהו דיון. וליאור העלה שאלה באמצע, שדווקא כן יכלה להביא את זה לדיון. עכשיו, יכול להיות שלא צפית או לא תכננת דיון מראש בגלל הקוצר של זמן, אולי בשיעור של 45 דקות כן היית נותן מקום לדיון. תראה את זה בסרטון. אז אני לא אומרת את זה כביקורת, אבל הוא ניסה להגיד משהו שאגב אני מאוד הזדהיתי עם האמירה שלו, ואתה כיוונת את זה לתוך כאילו, גם אני לא יודעת אם ממש אפילו ענית לו מהמקום שלך את התשובה מלך, שזה כן היה יכול לפתוח את זה לדיון, כי אתה נותן לנו את הכלים להבין את חשיבת, איך הדרך של המוח עובדת בצורה של חשיבה. הוא העלה פה עניין של, רגע, אבל יש פה גם משהו רגשי שבעצם מנתב את הכל, אז אולי אפילו היית יכול לקחת את זה ולהשתמש בזה כדי לחדד את הנקודה שאתה רוצה להעביר. אז לי זה היה טיפה חסר. אבל אין מה לעשות, זה לא בשעה. כן, זהו, בסדר, בסדר. אנחנו, תראו חבר'ה, אנחנו לא מעלים את זה עכשיו, אנחנו מעלים את זה כדי שנלמד מה אפשר לעשות בכיתה עם תלמידים, או מה אפשר לעשות בפעם הנוספת. אנחנו נותנים עוד טיפים לאיך אפשר לשדרג שיעור כזה, או לעשות אותו קצת אחר. כן, ליאור. אני חושב שהקצב שלך מטורף. אין לי מה להגיד, זה כמו איזה הרצאת יוטיוב. תד. לגמרי. תד, כן, רובינסון.
אני חושב שיש לזה המון פלוסים, ואני גם מדבר איתך מחוץ לשיעור. אני לפעמים גם הולך לאיבוד איתך, כי אתה חד מאוד, ואני חושב שאתה עובד מול כיתה, אתה חייב יותר להתפקס ולהוריד קצב לדעתי, במיוחד עם תלמידים בכיתה, נשאר שהם בכלל, הרי יש להם בלוקים מטורפים, אבל אני חושב שבאמת הרעיון היה מאוד מגניב, ואני לא אגיד לך שהתפקסתי על המטרה לגמרי, אבל אני באמת התרשמתי מאוד. אני חייב להגיד שאני ממש מסכים עם עינת, על מה שאמרה עליי. באמת, אני חושב שאם היית מוריד דוגמה אחת, באמת מתחיל לפתח איזשהו דיון, כי הרי מה שמעניין אותנו תמיד מכל ההיבובים והדוגמאות והוויז'ואל, מה קורה לנו בפנים ואיך אנחנו מתמודדים עם זה, ויכול להיות שאולי לא קשור לנושא ואני סתם מפתח את זה, אבל אני לפעמים אוכל את עצמי בדוגמאות האלה, ובדברים שקורים לי, אתה יודע, בקשר כל מה שקשור לקבלת החלטות, ואני מתייסר מול קופה, מה אני צריך לעשות ודברים כאלה. אני חושב שאם היית לוקח את זה אולי קצת כיוון של טיפה יותר בעומק, אני חושב שזה היה יכול להיות אדיר, אבל אין לי מה, בוא נגיד שבוע הבא מי שצריך להיות, אני צריך לפחד. יש עוד היום עוד אחד. מי זה אומר? בארז, אביתר. יש עוד מישהו שרוצה להוסיף? אני פשוט רוצה שניתן... ארז, אתה רוצה להגיד כמה מילים? בשיעור של 45 דקות יש עוד המון דוגמאות בכל הקטע של משחקים. יש מגרש כדורסל שהכדור הולך מצד לצד, וכשאתה מוסיף לו צל, אתה נותן תחושה שכדור קופץ, כדור מתגלגל. אתה תכניס את זה לפורום, את המצגת כולה, כדי ש... אני צריך להכין אותו, את החלק הזה לא הכנתי, כי לא זה גם משהו שהוספתי בסוף, כי שחבר'ה יוכלו להשתמש. לא יודע אם יהיה דיון או לא יהיה דיון, כי זה מאוד תלוי מה קורה פה, והכנסתי אותה, ורציתי להגיע לחלק השני של כל מה שקשור לשיווק, אז נאלצתי לברוח ממך קצת. למרות שהתחלתי לענות, אבל בסוף ברחתי. טוב, ארז, תודה. אני רוצה להגיד כמה קודם כל נאמרו פה דברים חשובים, ואתה תשמע אותם ותראה אותם באתר וגם בסרט. אני רוצה שתשים לב לכמה דברים חשובים. מבחינת המידע, שיחה, דיבור, אתה מדבר בשטף, אתה יחסית עושה את הדברים, זאת אומרת, אתה רץ. צריך ללכת טיפה יותר לאט, אם בכיתה רגילה. אני דווקא את הנושא, זאת אומרת, מבחינת המידע אין שום בעיה, מבחינת דיבור אין שום בעיה, מבחינת תנועות ידיים, מבטים, אתה מאוד מאוד משוחרר, וזה יפה ורואים שיש לך ניסיון וזה טוב. אני כאן, ולגבי הנושא הזה, מאוד חשוב הרציונל, ההסבר. אם אנחנו מדברים על התפיסה, על המודעות, אז בואו נסביר לקהל למה זה קורה. זאת אומרת, מה עומד מאחורי זה. וברגע שנבין, אז גם נפנים וגם נעשה מודעים יותר. זאת אומרת, יש תופעות, הן ככה נראות, ובואו, אז חסר, זאת אומרת, בשיעור מהסוג הזה כן הייתי משקיעה זמן בלהסביר, ואפילו מחפשת אותו בקהל. זאת אומרת, לא אני לבד, אלא בואו נוציא אותו מתוך מה שיש לנו פה. ונושא של מחקרים, יש הרבה מחקרים, ואתה אמרת מחקרים, להביא אותם, להביא את המחקרים, להגיד החוקר הזה והזה החוקר. זאת אומרת, לתת רקע מבוסס למה זה קורה. בסדר? זאת אומרת, לשכנע את הקהל בתהליך שקורה לנו. וזה תהליך מאוד מעניין. דיברת על המוח, בוא ניתן תרשים שמראה איך זה קורה בתוך המוח, על איזה עונה זה משפיע. בתרשים אחד אנחנו יכולים להפוך את זה... לא, אני יודעת, נכון, זה קורסים שלמים, זה שני ספרים גדולים, זה יותר, אבל לתת איזשהו, להישאר אותנו, לרצות, לשמוע על חוקר, על מחקר, על ניסוי, זאת אומרת, הראינו את זה, זה לא סתם בא. יש לי שאלה, כשאת נותנת את ההערות האלה, זה דברים שציפית, ולדעתך אם הם היו נכנסים לשיעור כאן, זה היה הופך את השיעור לטוב יותר, או שאת לוקחת את השיעור שהוא העביר עכשיו, ונותנת לו איזושהי הצעה לפיתוח השיעור של 45 דקות. לכולנו, זה הצעה לפיתוח של 45 דקות ולחשיבה מחדש נוספת.
כל מה שאנחנו עושים פה, אנחנו בעצם חושבים איך אפשר לעשות את זה קצת אחרת. אבל אין איזושהי ציפייה לא הייתה ציפייה ממך להכניס את הדברים האלה. לא, אבל מי שיעביר אחריו, ישמע שצריך להוסיף קצת רקע, קצת רציונל, קצת תפיסה, קצת ישלח לי את מערך השיעור, נעבוד על זה. זאת אומרת, אנחנו לאט לאט בונים, ככה שכל מי שיעביר שבוע הבא ועוד שבועיים, ישים לב גם לנקודות האלה שצריך אותן. או יהיה מודע יותר לנקודות האלה. אני רוצה להגיד לך תודה, אתה תצפה בעצמך, תעלה את זה ליוטיוב, תצפה ותחלק את זה. תודה, תודה. יופי, יפה מאוד.